לאן אתה הולך? אתה רוצה שאני אספר לך את הסיפור? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? רוצה ללכת לישון? רוצה ללכת לישון? אתה קורא בספר? איפה הדג? פתח את הספר, אני אשאל אותך איפה. אתה לא מצליח? תבוא נפתח לך. הנה. תגיד, איפה הגבינה? איפה הגבינה? נכון. עכשיו תעביר עמוד. איפה הריבה? נכון. ואיפה הסנדוויץ'? נכון. איפה הפופקורן? נכון. בוא, רוצה ללכת לישון? רוצה לאכול? עשית קקי? רוצה שנדבר עם אמא בטלפון? איפה הנקניקיה? נכון. אתה אוהב את הספר? רוצה לקפוץ מהמיטה? איפה הדג? נכון. אתה אוהב את הדג? תן נשיקה לדג. אתה ילד טוב. אתה אוהב לאכול דג? איפה הצ'יפס? נכון. אתה אוהב לאכול צ'יפס? אתה רוצה שאני אכין לך צ'יפס לאכול? רוצה לקפוץ מהמיטה? אתה אוהב ספרים? נכון, אתה רוצה ללכת לישון? אתה הולך לישון? ביי ביי, לילה טוב. לילה טוב, עכשיו אבא יכבה את האור, נשים לך מוזיקה ואתה תלך לישון. כן? יופי, אתה ילד טוב. אתה ילד טוב. הנה, תשכב ככה, כי אתה עייף. אנחנו נלך לישון. לילה טוב.